הודעה יום א' הבא בשעה 12 יהיה שיעור של הרב אשר וייס, שהוא אחד מגאוני הדור, וכיוון שהוא מאוד עמוס הוא לא בא, הוא לא יכול לבוא אם יש פחות מ-500 אנשים, אבל פה הוא עשה חסד מיוחד שהוא מוכן. לכן אנא מכל אחד להיות נוכח וגם להביא אנשים מהישיבות הסמוכות. מדוע התשובה מחפרת על עבירות? איך התחרטות על מעשי הרעים מצליחה להתגבר על העובדה שסוף סוף פעלתי בניגוד ברצון השם? יש על זה שתי תשובות. תשובה מצד ההכרח ותשובה מצד דרך הפעולה. מצד ההכרח מוכרח שיהיה בעולם תשובה. כי אם לא יהיה תשובה, מאמסת החטאים, תכבד על האדם עד שהוא יימחק מכדור הארץ. כמו שקרה עם דור המבול וסדום ועוד עוד ממלכות הרשע שנכחדו. כי אין מה לעשות, האדם הוא נברא בצורה כזאת שהוא חוטא. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. כל יום אדם חוטא במעשים, בדיבורים, במחשבות ובתת המודע. תגידו, איך אפשר לעשות תשובה על תת המודע אם אני לא יודע מה קורה שם? תשובה, אומר רבי ישראל סלנטר, שלא קורא לזה תת מודע אלא קורא לזה כוחות אפילים. אפילים במובן לא ידועים לנו. אם אתה עושה תשובה בדברים הגלויים, בהתמדה גדולה, עוד ועוד ועוד ועוד, זה גם פועל על התת מודע. הוא לומד את זה מרבי עקיבא. אבנים שחקו מים. אתה לא יכול לעשות, לחרות עם מים באבנים. אבנים אתה עושה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה שוחק. אז אם אתה חוזר על פעולה הרבה פעמים, זה גם פועל על תת המודע. על כל פנים, אדם לפי זה צריך לעשות תשובה כל יום. וגם אם הוא צדיק גדול הוא חוטא. כי אין אדם צדיק בארץ אשר עשה טוב וחטא. אדרבה, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. דבר שלנו אנשים פשוטים לא נחשב עוון, לאדם גדול נחשב עוון. אז אם הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את התשובה מראש, מקדם, תשובה קדמה לעולם וכולו וכולו, אז כל המין האנושי היה מראש נידון להכחדה. ולכן מוכרח להיות דבר כזה תשובה. מי שלא מאמין בתשובה, או שהוא עובד עבודה זרה שמבטל את הערך של הרב, כי מבואר בורות הקודש חלק בית עמוד, לא זוכר, יש פי חד בערך, או הוא במזרח הרחוק, בודיסטי וכדומה, שהוא שוקע לי ביוש, או שהוא נוצרי שאומר שאותו האיש הקריב חייו
כדי לבטל את העונש על המין האנושי, למי שמאמין בו, וכן הלאה. או הוא פוסט מודרני, שהאדם מחליט מה טוב ומה רע. איך הוא מחליט? ברור. מה שאני עושה זה טוב, ומה שאני לא אוהב לעשות זה רע. אז אני אדם מעולה. כלומר, ברור שצריך לעשות טוב ואסור לעשות רע. אבל אני מחליט מה טוב ומה רע. אבל כל הדברים האלה הם הבל הבלים. ולכן חייבת להיות אפשרות של תשובה, ועל זה העולם עומד. אז יש שאלה כמובן, איך עושים תשובה? זה לא הנושא שלנו. ואיך כל דור ודור יש תשובה אחרת? כמו שכתוב בספר אבן שלמה של הגר"א, פרק י"ד, שכל דור יש לו קיצים, כלומר, ישועות, הצלחות, וכל דור יש לו דרכי תשובה בהתאם לקיצים. וגם כתוב, ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. איך השם ימול? על ידי תשובה. ולמה כתוב לבבך או לבב זרעך? הרי מדובר על כלל ישראל. כלל ישראל אותו דבר, אתה וזרעך. לא. אתה, הדור הזה, דרכי תשובה כאלה, הדור הבא, דרכי תשובה אחרים. זה לא הנושא שלנו. מה הם דרכי התשובה השונים? אלא איך זה פועל? כי סוף סוף הוא פעל בניגוד לרצון השם. אלא עכשיו יש שינוי רצון. קודם רציתי ככה, עכשיו אני רוצה אחרת. וכן, תיקנתי את הרצון. כן, אבל המעשה, רציתי לשבור כיסא, שברתי כיסא, עכשיו אני מצטער ששברתי כיסא, אבל הכיסא נשאר שבור. איך אפשר למחוק מעשה? תשובה. קודם כל, מעשה הוא חומרתו ומעמדו תלוי בכוונה. שוגג זה לא כמו מזיד. ומזיד זה לא כמו פשע, פושע, להכיס. מזיד, אני אוכל טרף כי אני כשר. תן לי כשר, אוכל כשר. לא שביק איסורה, לא שביק יתרה ואכיל איסורה. אבל להכיס? לא. אני דווקא רוצה טרף. אז ברור שזה יותר חמור ממזיד. ומזיד משוגג. יש גם שוגג הקרוב למזיד. יש גם אונס. אונס. אדם הולך על התקרה, התקרה קורסת, הוא נופל על מישהו, מה אתה רוצה ממנו? אדם נוסע באוטו, מישהו מתפרץ אל הכביש, בלי התראה, יוצא מבית, בולם, דורס אותו. הוא אנוס, מה אתה רוצה? אף על פי שגם אונס, אם השם סידר שיהיה לו אונס כזה שיהרוג בן אדם, צריך לעשות תשובה. כמבואר בתשובה דברי חיים של חיים ליצן, שהסוסים פתאום השתוללו, שם הוא רעש, הוא ניסה לעצור, הרג בן אדם, אז הוא אומר, נכון, זה אונס, אבל השם עשה דרכך, אז כנראה השם ככה בחר, אז אתה צריך כל שנה לצום כך וכך ימים, וללמוד כך וכך, ולהתבודד כך וכך. אבל יסודית, אם אני אנוס, אין לי אחריות. יש חקירה. האם אונס זה נחשב שלא עשיתי את המעשה?
או אונס, זה נחשב שעשיתי, אבל אני לא נענש. נפקמינה, להכניס את עצמו לאונס. כמו בנות ישראל, מסכת תשובות דף ד', שבעולה נישא, תיבעל לה הגמון. אז היא אנוסה. אז היא לא אחראית. אבל למה שהיא תתחתן? שלא תתחתן. אם אני אומר שאונס, היא לא עשתה את המעשה. יכולה להתחתן. וזהו. אבל אם אני אומר שהיא עשתה את המעשה, היא לא נהנשת, אז שלא תתחתן. בפועל, מותר היה להתחתן, וצדיקות לא התחתנו. או מסרו נפשם להרג. אם כן, יוצא שמעשה, זה מעשה פלוס כוונה. גם בלכות שבת. דבר שאינו מתכוון, דבר מתכוון, פסיקרי שלו, פסיקרי שנחלה, לא נחלה. המעשה הוא תמיד המעשה עם הכוונה. גם מצוות עשה, לשמה, לא לשמה. יש גם הרבה דרגות של לא לשמה. כמבואר במאמר של הרב ציודה לנתיבות ישראל, חלק ב' תורה לשמה וארץ ישראל לשמה. יש לא לשמה לקנטר בן אדם, יש לא לשמה להתגאות, יש לא לשמה להרוויח כסף, יש לא לשמה לבריאות, יש לא לשמה לכבוד, יש לא לשמה סחר בעולם הזה, לא לשמה סחר בעולם הבא, לא לשמה לדעת מה הדין. יש הרבה מדרגות בלא לשמה. זה לא אותו דבר לא לשמה שאני עושה מצווה כדי להתגאות, מלמד תורה כדי להתגאות, או מלמד תורה כדי להרוויח כסף. כי להרוויח כסף זה לא עבירה. אבל זה לא לשמה. אז יש הרבה מדרגות, גם במצוות, לפי הכוונה. וגם בעבירה, יש מדרגות לפי הכוונה. יש תינוק שנשבע וכן הלאה. עכשיו, כשעשיתי עבירה, רציתי לעשות עבירה. במזיד רציתי, או בשוגג, גם שוגג זה עבירה. למה לא נזהרת? לא ידעתי ששבת אסור, אז למה לא למדת הלכות שבת? למה לא שאלת? זה לא אונס, זה שוגג, זה עבירה. אבל עכשיו אני מתחרט. אז אני מחליף את הרצון. קודם רציתי, עכשיו אני לא רוצה. יוצא שאותו מעשה שהיה מזיד, עכשיו הוא שוגג. עכשיו הוא אונס. כי החלפתי את הרצון. לפעמים אפילו זדונות נפחות לזכויות. כלומר, אני כל כך שונא את הרע, וזה כל כך דוחה אותי, וכל כך וכל כך, שמתוך זה אני הולך ומתרומם. כמו אדם שהעליב את אשתו, והוא אומר, אוי ובוי, זה מה עשיתי, אני נבלה וזה. ועושה תשובה כל כך גדולה, שאחר כך הוא טוב כלפיה פי עשר מקודם. מתוך שהוא הבין אין עומק הרע על ידי המעשה. אז אני מחליף את אני מדביק את הרצון של עכשיו למעשה של אז. רגע, אבל אחר אתה עושה את זה. יש לך מכונה לטייל בזמן, כמו ברומנים הבדיוניים, שיש רומן שיש מכונה להגיע עוד 1,000 שנה קדימה, או 1,000 שנה אחורה. זה טוב מכונה לטייל בזמן. אני לפני חודשיים העלבתי את אשתי, חוזר עם המכונה, במקום להליב אותה אני מחייך, וחוזר. אז זה לא, אין דבר כזה. זה הבלים. או אני רוצה לדעת
אם אני אמכור טייפים, ארוויח או לא, הולך 200, שנתיים קדימה, בודק וחוזר. תשובה, זה קיים. לא במובן הבדיוני הזה, אבל באדם זה קיים. למה זה קיים? כי האדם הוא לא אוסף של רגעים. הוא רצף. הוא לא אלבום תמונות. הוא סרט. הוא רצף. כמו שאומרים בעברית מדוברת. כבר הייתי בסרט הזה. אדם הוא סרט. כלומר, אדם חי בבת אחת כל חייו. עכשיו אתה בן שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אתה אפילו בן 80. אבל זה לוט בערפל. גם שנה יכול להיות לוט בערפל. אבל אתה, זה לא שכשאתה שנתיים, בן שנתיים, מה שהיית בן שנה נמחק. זה נמצא בך. אתה סכום. כל מה שעבר עליך. קוראים לזה אצל המתמטיקאי חשבון אינטגרלי. אינטגרלי זה סכום הפונקציה כל שנייה, אלפית, מיליארדית, מיליארדית, שנייה, עוד ועוד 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 ועוד. זה נקרא חשבון אינטגרלי. אז אדם הוא סכום של כל מה שעבר עליו. והוא חי כל מה שעבר עליו. באופן מודע או לא מודע. יוצא שאם אני משנה את הרצון שלי עכשיו, אני משנה רטרואקטיבי את כל הרצון שהיה לי מהרגע שנולדתי. כי הכל מחובר ומאוגד. זה קשה להבין את זה, כי זה מופשט. כמו שאמר פילוסוף אחד, אם אתה שואל אותי מה זה זמן, בוודאי מי לא יודע מה זה זמן. אבל אם אתה מבקש ממני להגדיר מה זה זמן, אני לא יודע. זמן זה כזה מסטיק. כן, מסטיק. מסטיק כשר, כמובן. כן, כן. מה זה זמן? יש הזמן של הפיזיקאים. זה אני יודע מה זה זמן של הפיזיקאים. זה מנה של המרחב והמהירות. בסדר? המרחק הוא מכפלת הזמן והמהירות. אז הזמן זה המנה של המרחב והמהירות. בסדר? כמה מרחב הלכת? 30 קילומטר. ואיזה מהירות? 15 קמ"ש. אז זה שעתיים. שכוח. אבל זה הזמן הפיזיקלי. זה לא מעניין אותנו. זה לא הנושא. יש גם הזמן הפסיכולוגי. אתה נמצא עם מישהו מעניין, הזמן עבר מהר. אתה נמצא עם מישהו משעמם. השעון הזה, זוז כבר, לא נגמר. בסדר, אנחנו מכירים. אבל מה זה זמן? קשה מאוד להגדיר. הרמב"ם מורה נבוכים אומר, יש אטומים של זמן. מה זה אטום של זמן? החלקיק הכי קטן של זמן. איך מודדים את זה? המרחק הכי קטן שאפשר במהירות הכי גדולה. אבל זה פיזיקה ישנה. אין מרחק הכי קטן שאפשר. אפשר יותר קטן, יותר קטן. אין דבר כזה אטום של זמן. אטום הכוונה מיוונית א-תומוס. א-לא, תומוס לחתוך. אתה יכול לחתוך, לחתוך, לחתוך. למיליארדית, מיליארדית, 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 מיליארדית. זה פיזיקה ישנה, אבל ויש שזה רעיון מבריק. על כל פנים, קשה להגדיר מה זה זמן. אז מה זה זמן? זה מה שאמרתי עכשיו. זה איפה שנרשם הגורלו של אדם.
כמו שכתוב במדרש, כשהשם רצה לברוא את העולם, התייעץ עם המלאכים. מלאך ששמו חסד, אמר, כן, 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 הוא עושה חסד. מלאך ששמו שלום, אמר, הוא רב מהבוקר עד הערב. חוץ מאשר בזמן הבחירות, כמובן. שזה מהבוקר עד הערב, ומערב עד הבוקר. מלאך ששמו צדקה, אמר, כן, כן, כן. הוא נותן צדקה. מלאך ששמו אמת, אמר, לא, וזה שקרן מקצועי. כלומר, אי אפשר לברוא אדם, ואי אפשר לא לברוא אדם. אי אפשר להפסיד אדם כזה. אגב, איזה מלאך צודק? כולם צודקים. האדם הוא גם וגם. האדם הוא מורכב. כמו שסופר אחד גוי כתב ספר, האדום והשחור. אדום זה יפה, שחור זה רע. לא האדום או השחור. האדום והשחור. אתה גם אדום או לבן, לא משנה, וגם שחור. אמר הקדוש ברוך הוא, בזמן שהתווכחתם, בראתי את האדם. מה זה פה? מחטף? זה לא מכתב, אלא זה הפתרון. הפתרון הוא הזמן. כי כיוון שאדם הוא שקרן והוא בעל מחלוקת, אי אפשר לברוא אותו. ישקר, ישקר, ירבה מחלוקות, מחלוקות, ובסוף, כמו שאמרנו בהתחלה, הוא יקרוס. אבל יש לי הזמן. כיוון שיש לי הזמן, הוא יכול רטרואקטיבית לתקן. איך אתה יודע שיתקן? כי יש בו טוב. איך אתה יודע שיש בו טוב? כי הוא עושה חסד, הוא צדקה. זה אותו בן אדם שעושה חסד והוא שקרן. שעושה צדקה ועושה מריבות. זה אותו בן אדם. הזמן הוא הפתרון המוסרי להוויה. אגב, הרמב״ם אומר במורה נבוכים, שאין טעם לשאלה מתי, למה השם ברא את העולם באותו תאריך ולא תאריך אחר, לא בזמן אחר. חכם בלילה, הוא גם ברא את הזמן. גם הזמן זה יצר האלוקית. ולא שהיה ריבונו של עולם, והיה הזמן. אז יש לך שני דברים נצחיים, בלועזית, קו-אקזיסטנציאליים, כלומר, מתקיימים במקביל, ריבונו של עולם והזמן. לא היה זמן. אדון עולם אשר מהלך בטרם כל יציר נברא, כולל הזמן. גם יכול להיות שלפי התיאוריה של המפץ הגדול, הביג בנג, לפני הביג בנג לא היה זמן. שגם הזמן הוא תבנית פיזיקלית של ההוויה, והזמן, והמרחב, התכונה התלת-ממדית של המרחב, זה נברא בביג בנג. שלא רק החומר נברא בביג בנג, אלא גם חוקי הטבע ותבנית ההוויה. יכול להיות, אף אחד לא היה שם לפני 13.8 מיליארד שנה, ולכן אנחנו לא יודעים מה קרה בדיוק, אנחנו אפילו לא יודעים אם זה היה או לא. אבל זה תיאוריה מקובלת. אם כן, נכון, אין משמעות לביטויים לפני הזמן. צריך לומר, כשלא היה זמן, עדיין לא היה זמן, אפשר לומר לפני הזמן, אלא כמו שאדם אומר, תראה, אתה בא בארבע, אבל ארבע זה ארבע. לפני הזמן זה עוד לא הזמן, אחרי הזמן זה כבר לא הזמן. טוב, זה כולנו מבינים.
ילד קטן אין לו מושג של הזמן כרצף. יש לו מושג של זמן, של נקודות זמן. הזמן שקיבלתי סוכריה. הזמן שקיבלתי סתירה. הזמן שפגשתי את הדודה. אז יש לו זמן של רגעים. הוא לא מבין מה זה הזמן של רצף. בגיל מסוים, על פי הפסיכולוגיה של פיאז'ה, מתפתח אצלו מושג הזמן, והמרחב, והסיבתיות. לפני זה הוא לא תופס מה זה זמן. וסוכריה, אחר כך. אחר כך זה צורה מנומסת לומר לו. הוא לא מבין מה זה אחר כך. ובגיל מסוים הוא מפתח מושג של זמן, של מרחב, של סיבה ומסובב. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. לא נכון. ויהי יום, ויהי לילה, יום אחד. ערב ובוקר, זה לא יום אחד. כמה זמן זה ערב? 3 שעות, 4 שעות. ערב של רבינו תם? כמה זמן זה בוקר? וערב ויהי בוקר, זה לא יום אחד. רגע, אם וערב ויהי בוקר יום אחד, כשנגמר הבוקר אפשר לחלל שבת, זה כבר לא שבת. וערב ויהי בוקר יום אחד. מה קורה פה? אומר הרשב"ם, עצור! אל תגיד דברים כאלה, זה פירוש לא נכון. אוי ואבוי לך. ובלילה בא בחלום השבת לרשב"ם, ואמרה לרשב"ם, תודה רבה שהצלת אותי. ואז הרשב"ם כתב שיר. זה נמצא בחלק מספרי הזמירות, יש השיר שכתב הרשב"ם לשבת. אז מה זה בירב היי בוקר? בוקר, זה לא... בוקר ארוך, בוקר, ערב ארוך. כל פנים ודאי זה לא הפירוש. מי שפירש ככה לא התכוון לומר שאפשר לחלל שבת בסוף הבוקר. חס וחלילה, אבל הרשב"ם אומר, לפי דבריך, אפשר לטעות. כל זה כדי להסביר שהזמן, החיים של האדם, זה לא כשחד גדול. זה אותו בן אדם, זה יטריה גדולה. אחד בא למוזיאון, זאת הגולגולת של נפוליאון בגיל 6, זאת הגולגולת של נפוליאון בגיל 18, וזאת גולגולת של נפוליאון ירום עודו לפני מותו. לא, זה אותה גולגולת. אז איזה גולגולת אני אשים במוזיאון? אם אני שם גולגולת שלפני מותו, זה לא הגולגולת שהוא נולד. אז אני צריך לשים גולגולת, מבינים משהו כזה, הכי קטן בבטן אמו, ואחר כך אותו דבר אדם, שקטן הוא נולד, כדי לראות אותו, זה אותו בן אדם. לכן, כיוון שזה אותו בן אדם, מה שאני עושה עכשיו, זה מכה גלים לאחור. יכול להיות גם לרעה, מה שנקרא, תוהה על הראשונות. איזה טיפש הייתי, שלמדתי בישיבת עטרת ירושלים, יכולתי לעשות ביזנס עצום באותו זמן. איזה טמבל הייתי. אז יכול להיות שהרצון הלא טוב הזה מצטרף לרעה. נקרא תוהה על הראשונות. כן, אני רוצה לשאול. אם התשובה מוכחת לעולם, למה עשו את זה רק אסור? למה השם עשה את זה רק ברובד של הרצון? למה עשו את זה גם ברובד של המעשים? אני יכול לומר כאילו המעשים גם... אתה רוצה לומר שנתת לשני מכה ויש לו פצע, אתה עושה תשובה, פליפ, הפצע נעלם. כי העולם שלנו הוא עולם של טבע. למה השם עשה עולם של טבע, זה שאלה טובה.
אבל זה פירוש של המילה עולם. למה העולם נקרא עולם? כי השם מתעלם בעולמות שברא. הוא מתחבא. אם לא היה מתחבא, משגר, הוא מתחבא, אבל הוא משגר בין החלונות, מציב החלקים, לא הייתה בחירה חופשית. אם כל מי שמדבר לשון הרע, נופלת לו הלשון, הספר, חפץ חיים מיותר. אם כל מי שנותן צדקה 100 שקל, מוצא בכיס השני 1,000 שקל, כולם ייתנו צדקה, אבל זה לא צדקה, זה ביזנס. כלומר, אם ככה זה היה בעולם, זה היה עולם של עסקים. כמובן, אנחנו לא נגד עסקים, אבל עבודת השם זה לא עסקים. ולכן, אי אפשר, אבל אז חוזרת השאלה. אבל אני לא מבין, הוא הרג בן אדם, הוא מת. איך יעשה תשובה? הוא הוליד ממזר. שרף לו את הבית, יקנה בית החדש, אין לו כסף. הרס את גוש קטיף, יבנה גוש אחר, קטיף אחר, אין, אין, ולא עשו. תשובה. אתה תעשה מה שאתה יכול, ומה שאתה לא יכול, הקדוש ברוך הוא ישלים. איך הוא ישלים? סמוך עליו. הוא יודע להשלים כל דבר. אבל אתה תעשה מה שאתה יכול. אז זה ברור שהתשובה היא נס. בספר שאתה יכול לעקור את העבר. הדוגמה לזה במסילת ישרים, זה התרת נדרים. אני נודר שאני לא שותה יותר יין כי השתכרתי ועשיתי שטויות. מגיע ליל שבת קידוש, אוי ואבוי. אז איך עושה הרב התרת נדרים? הוא עוקר את הנדר על ידי שהוא אומר לבן אדם, כשנדרת, חשבת על הקידוש? לא. אם היית חושב, היית נודר? לא. פותר הנדר. כי זה נדר בטעות. הוא צריך לחפש טעות אצל הנודר. זה דבר, עשיתי עבירה. זה טעות. כשעשיתי עבירה לא חשבתי על 1, 2, 3, 4. אם הייתי חושב, לא הייתי עושה את העבירה. אז זה בטעות. אז זה דוגמה של התרת נדרים, לא הפרה. הפרה זה הבעל מפר מכאן ולהבא. עד עכשיו נדרת. שאת לא מכינה לי מרק, אסור לך להכין לך מרק. מעכשיו את יכולה, מכאן ולהבא. אבל הנדר מגזגייז, ההתרה מגזגייז, הוא מוחק את העבר, כי הייתה פה טעות אצל האדם. אז המעשה הוא כבר לא מעשה עבירה. אבל הרקת בן אדם, הרקתי בשוגג. הייתי במרפסת, ומישהו, בריון, דחף אותי, נפלתי על מישהו. אני אומר למשפחה, סליחה, לא, אתה לא אשם. נכון שהוא מת וזה עצוב, אבל אתה לא אשם, אני מרגיש רע מאוד. כן, כן, אל תרגיש רע, אתה לא עשית שום דבר רע. מה אתה יכול לעשות? הלכת לבית מרקחת, קנית תרופה, תנו לך תרופה לא נכונה, הזקת לבן אדם, מה אני יכול לעשות? אני לא רופא, אני לא חוקח, איך אני יכול לדעת? אני אנוס. לכן, יכול להיות שהמעשה היה, אבל כיוון שהוא מרוקן מכוונה, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, אישה שתיבהל להגמון בעל כוחה או ברצונה. אבל היא נבלה, זה נורא ביום. זה נורא ביום. אבל אם זה נגד רצונה, זה פחות נורא ביום. אם היא מסכימה, זה נורא ביום. אבל יעל, אשת חבר הקיני, סיסרא, היא עשתה את זה בכוונה, אבל זה היה נגד רצונה. טובתם של רשעים ראה את זה לצדיקים. אבל למה היא עשתה את זה? הוראת שעה זה משהו מיוחד.
את לעשות להשם. אבל היא לא הייתה שם. היא הייתה אנוסה. אנוסה על פי הדיבור שצריך להציל את כלל ישראל, כי סיסרא זה כמו היטלר. אם לא נהרוג אותו, יחזור עוד חודש, שנה, חודש, לא יודע. לכן, נכון, נכון, שעשית דבר רע, אבל זה לא היה ברצון רע. אני מצטער מאוד, וזה וזה. זה תשובה אמיתית. לא סתם אדם אומר, טוב, בסדר, סליחה, סליחה. לפני ראש השנה, אם פגעתי בך, סליחה, זה סליחה, זה. אם לא פגעת, אז למה אתה מזלזל בסליחה? אם פגעת, זה לא מספיק לומר ככה. צריך לתקן. זה הופך ללעג ולכלס כל בקשת הסליחה בין אדם וחברו, הדבר הזה. הוא ביקר נשיא ליטא בכותל. לפני כמה שנים אמר, אנחנו ליטא, יש לנו אחריות בשואה, סליחה. זה סליחה. הוא ביקש סליחה, מה אתה רוצה? ובקר שאלת אם זה מפייס אותנו, מה שאתה אומר סליחה? תתקן מה שהרסת, אבל אנשים מתו. תתקן מה שאתה... תן כסף, תפרנס את כל ניצולי השואה שבארץ ישראל, שחלק מהם, 25,000, אין להם כסף לאכול ולתרופות ולחימום. תקנה לכל אחד ארמון. זה לא יתקן, כמובן, אבל מה שאתה יכול לעשות, תעשה אשרי. יושבים ריבונו שלנו, מה, מה? סליחה. מה, הצחקת אותנו? זה לא סליחה. אז אדם, הוא עושה כל מה שהוא יכול. והשאר, משלים ריבונו שלנו. זו אמונת התשובה. שיכול להיות שאין לו עובדי עבודה זרה. יכול להיות שגם לנוצרים אין אמונת התשובה. אבל מי שמדברים על זה, אבל לא ברור אם הם היו פה בשיעור. והם מבינים את הדברים הפשוטים שאנחנו אומרים כאן. טוב, עד כאן. תגיד כלים.